כשהיינו קטנים, בשבילנו היה חלום כבר שיגמר הלימודים ונוכל לשחק גוגעים. ויש כאלה שאהבו לשחק שש בש התבגרו, או רמי, או פוקר. ויש כאלה גדלו קצת יותר והם אוהבים משחקים נוספים, קזינו, רולטה, חרטט. ויש כאלה שבשבילהם זה עונג ממש אדיר, מחכים מתי יהיו במועדון השחור, האפל, הצבעוני, עם עשן וריח אלכוהול ואנשים מתנדנדים. מה אמיתי? מה שנשאר לך לנצח ומה שנשאר ממך לנצח? קשה לי לשמור נגיע בזה, אני לא רואה את עצמי עומד, אני חי עם בזור. בן כמה אתה? 23. אז למה אתה לא מתחתן? בעזרת השם. מה זה בעזרת השם? תרים טלפון אליה, תגיד לה, אני מציע לך נישואים, תוך 3 חודשים אנחנו מתחתנים. נו, קח טלפון. השיחה מועברת לתא הקולי. רק הפרה עלייך, מה קורה? כן, מה זה הצחוקים האלה עליך? אנחנו בשידור חי חיים שלי ואני מציע לך נישואים. די, מי? מה זה די די? הוא רוצה להתחתן. בוא נעשה חתונה תוך 3 חודשים בחיית דינה. ואני גם מאמין שלחתונה אתה לא תופיע עם קוקו, כי לא ידעו מי הקלה. אז אנחנו יכולים, אתה מבין, להרוויח 2. כל העולם רואה אותך. כל התימנים, גם בלוס אנג'לס.